היי, בייבי. מתאים לך ברקפסט על המים? תודה. זו גזמה. סליחה, את מי אני אפנק עם עוד חבר שלי? אל תהיה מופתע אם ינצאו בכמה בתים היום בבית ספר. למה? יכול להיות שסיפרתי עלינו לכמה אנשים. כמה אנשים? כמה חברות. כמה חברות? משהו כמו שכבה. אתה לא כועס, נכון? פשוט לא התאפקתי. ביי, חמודים שלי! שיהיה לכם אחלה יום! ביי, סוזי. אוי, אתם כל כך יפים יחד. אה, וגם לאימא שלי. אתה לא מבין איך היא שמחה.